אוי בלה. אני שיכור. תגיד, הסבלת? אני היום שיכור, אוי בלять, נכון? באתי רצה שירי תקרא. תגיד, ילדים טובים. אני טובים, אבל אני שיכור. אני עכשיו שיכור, נכון. למה אתה שיכור? אוי בלה. תן את הרגל, מצלם את הרגל. למה? זה יוטיוב. זה טוב. למה? זה יוטיוב, מה? כאן, אחרי זה יעשו אותך אוי. איפה הוא שם למה? למה? אוי ואבוי לי. אוי ואבוי. אוי ואבוי לי. נכון? בלה. מה זה? אתה. אצלי זה? נכון? אצלי זה? נכון? מה? שלו זה? Рыжик, ты меня фотографируешь, да? Какая фотографировала? Скажи честно, ты меня любишь, скажи честно, ты меня любишь, да? Нет. Димона, я тебе пидор, я тебе гей. А он тебя тоже любит. Мама. Что ты такое потеряла? молодцот. Ну, блядь, בוא נעשה שאתה חושב כל יום שאתה מלך. למה אתה לא יושב בבית? למה אתה לא יושב בבית? בסדר, אני אחר כך בבית, נכון. זה לא טוב. בבית זה יותר מסוכן. זה נתקע לו בזה. החוט של המשמש נתקע לו בזה. אוי בלה. תראה מה נותן לו את זה. ебать, резать, перейти красить. וואי, מסכן חם לו. קיבל מכה בראש עכשיו אתה מולד. Запомни, слышь, ебать, תראה, רפול. ебать, резать, перейти красить, запомни. ובגלל זה לא יכול לצאת. נתקע לך הסוך. אתה לא יכול לצאת? Я люблю рыжика, люблю. И тебя люблю. Смотри, и тебя я люблю, нахон. Ты знаешь, где ты в кустах? молодцот, אני לא יודע. היום יום ראשון, אתה יודע? לא, היום יום שלישי. כן. יש לך יום עבודה. שבת. סתם. היום שבת? מה פתאום? מה? אני יודע. היום שבת? שלישי. היום יום שלישי, יש שם עבודה. אוי בלה. שלישית, יש שם יום עבודה היום. יש לך עבודה, לך לעבודה. היום שבת? כן, לא, אוי יום בלה. שלישי. אוי בלה. תגיד לא, יש לך היום עבודה, אותי ברבות עכשיו. היום יום שלישי. צריך ללכת לעבוד. היום שבת? לא.